דוקטור ברוך לשם, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. מכללת הדסה, חוג לפוליטיקה ותקשורת, דובר המשטרה לשעבר, גם מחבר הספר נתניהו, בית ספר לשיווק פוליטי. אני רוצה, דוקטור לשם, בתחילת השיחה שלנו, אתה יודע מה? נלך באמת לזווית של נתניהו הערב הזה. הנה אנחנו רואים עוד פרשה בתוך פרשה בתוך פרשה, הקונספירציה במלוא התגלמותה, רדיפה של מערכת המשפט, קשירת קשר בתוך מערכת המשפט. נכון. יש גם כל האירועים מחקרו את היועצים שלו, והוא שרופא לא ראה אותו לפי טענתו ופשפשים בלילה, יש רושם שפה יש מערכת משולבת, מתואמת, שמסתערת על האיש הזה ומנסה איכשהו לחסד אותו פוליטית. כלומר, אני מעריך שכל המקרים האלה מבודדים, אבל הרושם הכולל שנוצר הוא פה של איזה... ואתה אומר הפרשה הזו שנחשפת הערב, השיח הזה בין השופטת לבין החוקר, תורם בהחלט לקונספירציות, לפרנויה, ואולי גם אתה יודע, אולי גם זאת המציאות כשאנחנו רואים את התכתבויות הוואטסאפ האלה. כן, אלה התכתבויות, אני לא יודע מה מערכת היחסים ביניהם וכל זה. בסך הכל מי שיקבע בסוף אם יהיה כתב אישום או לא, זה היועץ המשפטי לממשלה, ואנחנו מניחים שהוא ישקול את הדברים בצורה אובייקטיבית. אבל כרגע הרושם הזה מן ההדלפות מן המשטרה, והתאומים האלה בין שופטת לחוקר, והחקירות האלה של היועצים, כן. הם מחזקות את העמדה של נתניהו, שיש פה איזה מין תהליך מאורגן של רדיפה לסלק אותו. טוב, ועכשיו נתחבר כמובן למומחיות שלך בתקשורת, שהרי אנחנו יודעים בליבת הפרשיות האלה, היחסים של נתניהו עם כלי תקשורת כזה, ופעם כלי תקשורת אחר. התקשורת באמת יכולה לסקר באופן הוגן את החקירות האלה, את ההתנהלות הזאת של המשטרה, של מערכת המשפט מול ראש הממשלה, כשהיא עצמה התקשורת תבועה מעל לראשה בתוך הפרשיות האלה? צריך קודם כל לקבוע איזה נקודה מכרעת בכל הסיפור הזה של הסיקור של נתניהו. התקשורת היא שמאלנית באופייה, גם בארצות הברית דרך אגב, והיא תוקפת ראשי ממשלה של הימין. לאורך כל הדרך, יש מחקרים על זה, זה לא איזה תחושת בטן, פשוט יש מחקרים. הכותבים בדרך כלל הם אנשים יותר ליברליים, יותר שייכים למחנה השמאל. זה משהו, אתה אומר, ב-DNA של תקשורת כתקשורת, לאו דווקא התקשורת הישראלית. נכון, ב-DNA של מי שהולך לכתיבה בתקשורת, ותראה איך חוטפים את טראמפ, וכל, למעשה, כל העיתונים, רוב כלי התקשורת האלקטרונים היו נגד טראמפ. אבל, וכאן אני נכנס לנקודה הזאת. נתניהו הצליח עד היום להתמודד עם התקשורת הזאת, למרות שהיא עוינת. הוא הצליח ליצור, למעשה, ערוץ תקשורת אדיר שעומד לרשותו באופן בלעדי. פייסבוק. לא רק הפייסבוק. תראה, הפייסבוק זה מכשיר שהוא קשור עם מאות אלפים וכולי, אבל מה שהוא מוציא בפייסבוק מופיע בכל כלי התקשורת. ולאחר מכן הוא גם מצליח להיכנס עם סרטונים מצולמים. הרי פעם הייתי יועץ תקשורת, הייתי אומר, מה אני מנסה לעשות? להכניס הודעות של הפוליטיקאי שלי, להכניס אותו לרעיון? נתניהו עושה את הכל לבד. אתה אומר, הוא שולט במסר, אף אחד לא מקצץ את הסינקים שלו, מה שאנחנו קוראים, את הדברים שהוא אומר לציבור, שום דבר. כל מה שהוא רוצה להוציא ומוציא, ויותר חשוב מזה, בלי התיווך של התקשורת. כלומר, אף אחד לא שואל אותו שאלות, לא מפריע לו במסר, הוא מוציא סרטון, אתם רוצים תפרסמו, אתם רוצים אל תפרסמו, אבל הם מפרסמים. אז אני שואל את עצמי, למה אחרי הדברים האלה שאתה אומר, נתניהו באמת צריך את הטובות האלה מהעורך של וואלה או מהמנכ"ל של וואלה, לבקש ממנו כל מיני דברים חוקיים, ספק כן, ספק לא, בשביל מה? אם יש לו את הערוץ הזה פתוח מול הציבור. זה אחד המכשלות הכי גדול שנתניהו נפל בהם, פשוט מוקש נעל. תראה, כל הסיפור עם וואלה, הרי זה לא איזה מין ערוץ אינטרנטי של דעות ושל זה, זה סיפורים וזה חדשות וכל זה. נתניהו, כל מה שהוא היה רוצה להכניס לוואלה, הוא היה מצליח בלי זה. יש פה הסיפור כנראה עם שרה נתניהו, שהיא היה צריך לתת לה גם תקשורת אוהדת, ואני חושב שנתניהו באיזשהו אופן משפחתי היה מוכן, אני לא יודע מה אנחנו צריכים עדיין להוכיח, מה קרה עם הערוץ הזה. אבל לזרום עם זה, אתה אומר. לזרום עם זה, העיקר שהיא תקבל תקשורת אוהדת, נתניהו לחלוטין לא צריך את זה. אתה יודע מה, הוא גם לא צריך את ישראל היום. העיתונות לא קובעת לגביו, שם המשחק הוא בטלוויזיה. בסרטונים, ונתניהו שולט שם. אני חושב שנתניהו, בגלל מצוקה משפחתית, הוא פשוט נכנס ל... פרנויה. אבל יש כאן, דוקטור לשם, צביעות מאוד גדולה, שהרי יחסים בין פוליטיקאים לאנשי תקשורת,
קיימים כל הזמן, והבחירה הזאת של, של המשטרה או של גורמים אחרים, איזה יחסים חוקרים ואיזה יחסים לא חוקרים. הנה, עניין חוק ישראל היום לא נחקר עד תומו, לפחות לא כל הפוליטיקאים שמעורבים בו. פרשיות אחרות שקשורות בנתניהו כן נחקרות, וזה שוב מתחבר לעניין הקונספירציה שאיתו פתחנו את השיחה. אז מזכיר איזה מומד לנשיאות שפתאום חקרו אותו על איזה חוק שהוא לא ידע עליו, הוא אמר, המנובלים שינו את הכללים ולא סיפו לי על זה. אני חושב שזה מה שאמר גם כן נתניהו, וזה מה שאמר גם האורך של ידיעות אחרונות. כל המגעים האלה היו קיימים כל הזמן. כן. כלומר, אתן וכך, ואני נתן לך סיקור, ואתה, בעוד של מוזס עם שרי התקשורת לדורותיהם, כלומר, כל הדבר הזה היה ידוע, פורסם כבר. המשטרה בשלב הזה החליטה לחקור. כן. דבר שהיועץ המשפטי צריך להחליט, אם זה לא היה נועל מקובל, אם אכן זה משהו שהוא שייך לתחום הפלילי, או ששייך לתחום המשחק הרגיל. ולא ספק, ולא ספק, כן. אני חושב שפה מישהו פה שינה את כללי המשחק, וכיום גם הנושא של בזק, כן? אם וואלה, כן, מה נתניהו יאמר, אומר, המדיניות שלי כלפי בזק הייתה מדיניות נכונה. מה שאומר שבסוף בסוף יש אתגר גדול בפניו של היועץ המשפטי לממשלה שיצטרך להכריע. דוקטור ברוך לשם, אני מודה לך מאוד, אדוני, שבאת אלינו לילה. תודה רבה לך. תודה רבה לך.